מזל טוב, אני כל כך מתרגשת בשבילך. אנחנו במאונטנס, בהרים, בקולורדו, וכשאני אגיע הביתה ביום רביעי, אז כמובן, אני מגיעה ביום רביעי בלילה, אז ביום חמישי בטח נדבר. אבל רציתי להגיד לך, אנחנו ננסה עוד להתקשר, אבל אני נורא מתרגשת בשבילך, ואני אוהבת אותך, ואני גאה בך, ומזל טוב לך ולאבי, ותני נשיקה לרחמים, עד שאני אקבל את השם האמיתי שלו. Love you.